מלאכיות הדממה, כינוי שקיבלו בנות הסובלות מתסמונת רט, תסמונת הפוגעת באחת מכל 10,000 לידות. החולות בתסמונת הזאת נולדות בריאות, ולאחר לידה חלה נסיגה והן מאבדות בהדרגה את היכולת לתקשר ולהשתמש בידיים. נמצא איתנו היום פרופסור מאיר לוטן, שנשבע בקסמן של המלאכיות הללו ומטפל בהן כבר שנים רבות, כדי לשוחח איתנו על הנושא ולפתוח אותו לכל מי שמתעניין בו. שלום. שלום. בוא, למי שעדיין לא מכיר מהי התסמונת הזאת, בוא ספר לנו בקצרה מהי תסמונת רט. תסמונת רט היא תסמונת גנטית לא תורשתית, יושבת על כרומוזום ה-X, הגן הפגוע יושב על כרומוזום ה-X, ולכן עיקר התחלואה היא בבנות, כי ההשערה היא שבנים לא נולדים, הם מתים. עוברים, כן, הפלה ספונטנית, ובעצם אנחנו, מי שאנחנו בעיקר רואים זה בנות. נגיד, דוגמה, בארץ יש בערך 200 בנות מאובחנות ושלושה בנים. זה בערך היחס. אוקיי, במה מתבטאת התסמונת מעבר למה שאמרנו בפתיח? זאת תסמונת רב-נכותית שמתבטאת בעצם, זאת אומרת, ההיריון הוא תקין, הלידה היא תקינה, וההתפתחות בערך עד גיל שנה היא נראית תקינה, ואז בעצם חלה סוג של נסיגה, ואז הכל פורץ, ובעצם הבנות, מי שהייתה להם דיבור, מאבדות את המילים, תפקוד ידני, מאבדות תפקוד ידני, ההליכה הופכת הליכה טקטית עם בסיס רחב, וזה גם כולל עקמת, אפילפסיה, אוסטאופורוזיס ועוד הרבה דברים, עוד עושר. מה גורם לתסמונת בעצם? אז הגן הפגוע הוא גן שנקרא XQ28, הוא יושב על הזרוע הארוכה של כרומוזום ה-X, והוא בעצם, למעשה תסמונת רט היא התסמונת הראשונה שנמצאה שהיא של גן מפקח. הרי אנחנו יודעים שבכל תא בגוף יש לנו בערך 100,000 תאים, ומישהו צריך גנים, ומישהו צריך לעשות... 100,000,000 תאים. גנים על הגנום. ואז מישהו צריך לעשות סדר בכל הבלגן הזה, ולגרום לזה שזה אנזים שעובד בכבד, לא יעבוד לי במוח וכו'. אז MECP2 הוא גן כזה שמבסט את הפעילות של חלבונים אחרים במוח, וכשהוא לא עובד, אתה מקבל. למעשה הטיפול הוא טיפול תומך. אין לך טיפול שיכול לעצור ולשנות את מהלך המחלה. זה נכון המשפט הזה? כרגע כן, אבל אחת הסיבות שהיה לי מאוד חשוב לבוא לפה, זה שב-2007 פרופסור אדריאן בירד מסקוטלנד עשה איזה תרגיל. זאת אומרת, יש בעולם עכברות עם תסמונת רט, אתה לוקח ביצית מופרית, חותך את הקצה XQ28, ואתה מייצר עכברית עם תסמונת רט. הוא לקח ושם סטופ קודון לפני הגן. זאת אומרת, הגן בעצם היה תקין אצל העכבריות, והם לא יכלו להשתמש בו. ואז באמצעות איזו הזרקה של חומר, הוא הסיר, כשהם היו בנות 3 חודשים, שזה כזה רגל אחת בקבר אצל עכברות עם תסמונת רט, הוא הסיר את הסטופ קודון, ובעצם הם ציפו לאיזשהי שיפור קל באיכות החיים. והיה שיפור משמעותי. שיפור משמעותי, וזה גם חזר במחקרים נוספים שבדקו את זה כך. אבל בבני אדם עדיין הטיפול הזה לא זמין ולא נגיש? לא נגיש, נכון. אבל מאז 2007 בעצם יש קבוצה גדולה של חוקרים שבעצם מנסה בדרך ג'ין תרפי לייצר איזשהו דרך שהגן הזה יוחלף על ידי, באמצעות ג'ין תרפי. ולכן כאילו, אנחנו בעצם נמצאים מבחינה אתית, כאילו, כשיוחלף הגן הזה, שהתרופה תימצא, אז בעצם לא ניפטר מכל הבעיות המשניות, העקמת, הקיפוזה, האוסטאופורוזיס, הקיצורים. אז אנחנו חייבים בעצם עכשיו לתת להם טיפול אינטנסיבי בשביל לשמור אותם במקסימום שלהם כשתגיע התרופה. ספר לנו על העבודה שלך עם הפציינטיות הללו. אוקיי, אז אני בעצם התחלתי לעבוד עם בנות עם תסמונת רט לפני 28 שנה. משהו הדליק אותי בעיניים של הבנות. כולם דיברו על זה שהם פיגור קשה ועמוק, ואין מה לעשות הם איתם. הם יפהפיות. זה אחד הדברים. הם, כן, הם מאוד יפות. אחד הדברים שהם מדברים על זה, שהם פשוט כן. ילדות יפהפיות. ילדות יפות מאוד. והיה משהו שם שראיתי שיש איזה, יש שם משהו. ואז התחלתי לחפש, התחלתי לקרוא ספרים, לא היה אז כל כך הרבה, היה ספר אחד, מאמרים, להיכנס לבלוגים של הורים ולשמוע וזהו. ואז 28 שנה אני עובד וחוקר ומה אתה עושה אותם באופן פעיל? מה הטיפול? הטיפול הוא בעצם טיפול סימפטומטי. זאת אומרת, ילדה עם עקמת, אז אני אעבוד על העקמת. ילדה שהמיקוד בטיפול הוא על הליכה, אז אני אעבוד על הליכה. הרעיון הוא בעצם
לייצר סביבה טיפולית, זאת אומרת שכל מי שהילדה הזאת נפגשת איתו לאורך היום, הוא בעצם יודע מה לעשות איתה, הוא מדבר איתה נכון, הוא יושב בצד הנכון, הוא מפעיל אותה כמה שיותר. אני קורא להם הנסיכות עם תסמונת רט, כי הצד החזק שלהם זה החלק הרגשי, זאת אומרת, הילדות האלה יודעות יפה מאוד מי עומד מולם. וללחוץ על הכפתורים שלו. ללחוץ על כל הכפתורים. הם יודעים שזה שאפשר לעבוד עליו, הם יעבדו עליו. אני אתן לך דוגמה שסיפרה לי אחת האימהות, אימא חרדית, יש להם, לוקחת את הילדה מההסעה כל יום בצהריים, עולים לבניין, יש 10 מדרגות בכניסה לבניין. והיא סוחבת, והיא דוחפת, והיא מרימה לרגל, והילדה, והיא מרימה לה עוד יד. יום אחד הן מגיעות, ובדיוק יורדת שכנה מהבניין. והשכנה מתחילה לדבר עם האמא, והילדה בצד, ובסוף שהיא ראתה שהאמא לא עושה כלום, עלתה את המדרגות, אתה מבין? זה תסמונת רט. ספר לנו על הספר אב הקרס שאנחנו רואים כאן. כן. זה הספר הרביעי שכתבתי על בנות עם תסמונת רט, וזה בעצם מניואל, אוקיי? זה ספר שהוא לא רומן, הוא לא לקרוא אותו מהתחלה עד הסוף, אבל אם אתה... תראה אותו למצלמה של כולם. פיזיותרפיסט או מרפא בעיסוק שעובד עם הילדה, בעצם אתה ניגש פה לפי הדבר, אתה רואה ילדה עם הקמת, אתה ניגש פה לפרק על הקמת, ושם בעצם פרוסות לך אפשרויות טיפול בנות עם מצבים שונים של... תודה רבה, פרופסור מאיר לוטן. למדנו והחכמנו. אפשר עוד משהו על... בקצרה. בקצרה, אני רוצה להגיד שבעצם יש פה בארץ ידע עצום על תסמונת רט. זאת אומרת, יש את המרכז הארצי בתל השומר, בראשות פרופסור בוריה בן זאב, שהיא באמת אחת המומחיות בנושא תסמונת רט ואפילפסיה בפרט. ויש העמותה לתסמונת רט, אני חלק מצוות הערכה הארצי, אנחנו עוברים בכל הגנים, בבתי ספר, המוסדות. העלית בהחלט את המודעות לתסמונת הזאת. תודה רבה. תודה, להתראות.